חברים, היום אנחנו משחקים עם אור. שלום. שלום. אז כן, אנחנו משחקים מיינקראפט טלפתיה. יאללה, בואו נתחיל. אתה מוכן. אני עומד בו, אתה מוצא. אוקיי, הבלוק שאני בוחר, חברים, זה. אוקיי, 3, 2, 1. אוקיי. יש לי רעיון, אני לא בטוח אם אתה תבין ב100%, אז אני בכל זאת אשים את זה. אז רק כאילו, אל תתפלא אם אתה לא מבין מה הולך, זה לא אתה שהמוזר. שלוש, ארבע, מה? אוקיי, אני מנחש. סבבה. נקסט, יש לי. כן, וואו, זה בלוק חזק. כן, זה השלישי. מתוך הרבה. כי כן, חברים, אור הוא עבר צבעים. תדעו לכם. אור, השטג אור עיוור צבעים בתגובות שאין לי. יאללה, בואו נמשיך. 3, 2. לא! זה לא אותו צבע. לא, זה לא. וכן. לא, זה לא. לא. אוקיי, אתה יודע, נשאר עוד שני שלבים. 3, 2. Let's go! GG! תיפול מפה. כאילו, הכוונה שלי זה לדר. פשוט כי לא היה לי... וואו, זה קל. וואו, יש לי. גם לי. לא, אני לא מוכן, אני צריך למצוא את החפץ. בחיים לא השתמשתי בבלוק הזה. let's go, מצאתי! 3, 2. let's go! אתה יודע, אני אפילו אכתוב משהו כתבתי אותיות רנדומליות בחיפוש, וזה האותיות שיצא, והשם של זה, וזה הבלוק שיצא לי. כאילו הייתה עוד אופציה, ואז פשוט בחרתי מבין השתיים. מוכן? לא, רגע. ארבע. כאילו זה. אתה יודע מה זה. פתאום אנחנו מסיימים אותו דבר. כמעט. פשוט הדבר שלי עובד מוזר. טוב. רגע. 3. let's go. אוקיי, יאללה, עוד פעם. בואו נראה. אני אשים את הבלוק. בסדר. גם לי יש. כן. אוקיי, אתה מוכן? כמעט, כן, מוכן. אוקיי. יש לי מחשבה. 3, 2.
סבבה. מוכן? כי אין לנו עוד הרבה ניסיונות. 3, 2, 1. ברה. מה זה קשור? מה? לא, מה האמרלד לא קשור? לא הבנתי. ירוק. זה צהוב. זה צהוב. זה צהוב. ביפ, כי אין לנו תקציב לסאונד אמיתי. פלאס, וזה גולד. גולד הוא בצבע צהוב, כאילו הוא בצבע זהב, אבל... אתה מוכן? כן. 3, 4. די! אני בשוק! אני בשוק! אני בהלם שחשבתי שלקחת ליים ולא גרין. אני בשוק. אוקיי. יש לי בלוק שפשוט אשכרה יש רק אחד שיש בו את הצירוף של שתי אותיות האלה. 4. בלוק הרצח. בסדר. יש לי. לא. טוב. אני אקח את זה. יאללה. 3, 2. 4. לא! אני מוכן. אני צריך לקחת את הבלוק אבל. אוקיי. 3, 2, 1. לא. תודה שצפיתם, ויאללה, ביי.